שלום לכולם, ברוכים הבאים לוידאו השני בסדרה אקוסטיקה לכולם. הפעם נדבר על המיקום האידיאלי למוניטורים באולפן. כמו שציינו בוידאו הקודם, מיקום המוניטורים תמיד יהיה ביחס למיקום העמדה. לפני שנתקדם ונגיע לחלק היותר טכני של איך אנחנו ממקמים את המוניטורים בפועל, חשוב להדגיש מספר נקודות. ראשונה שבהם זה המיתוס של גודל החדר ביחס לגודל המוניטור. אז חשוב להגיד קודם כל שאין שום קשר בין השניים. אין קשר בין הגודל הפיזי של הרמקול עצמו, של הקופסה, לבין גודל החדר, או בהכרח בין גודל האלמנט, הוופר, לגודל החדר, כמו שנוטים לחשוב כל הזמן. אם כבר הפוך, אנחנו תמיד בשאיפה שהמוניטור שלנו תפקד כמה שיותר נמוך ויוציא ריינג' טווח כמה שיותר גדול של תדרים. מה שבסופו של דבר אנחנו לא שומעים, הוא לא קיים. אז כמובן שיש דרכים אחרות לפצות על זה, שאנחנו לא נדבר עליהם כרגע, ואנחנו תמיד בשאיפה בסופו של דבר להגיע בסיטואציה הראשונית שלנו למצב כמה שיותר טוב ולהבנה כמה שיותר רחבה של מה שאנחנו שומעים ועושים. וכמובן גם אנחנו בשאיפה תמיד שיהיה לנו הדרום כמה שיותר גדול. אבל בסופו של דבר אנחנו לא רוצים אף פעם לאמץ מידה את הרמקול שלנו ולהביא אותו לדיסטורשן. אז זה בהקשר הזה. עוד מספר נקודות חשובות, שהראשונה בהם זה שלא כל המוניטורים הם מקשה אחת. יש לנו כל מיני סוגים של מוניטורים. בהקשר הזה כן חלק מהמוניטורים לא מתאימים לחדר או נקרא לזה לגודל החדר. מה הכוונה? נתחיל מזה שנסביר רגע או ננסה לקטלג אותם בקטגוריות. אלו שלוש הקטגוריות העיקריות שלהם, near field, mid field ו-main. כלומר רמקולים שמיועדים להיות במרחקים כבר די גדולים. יש כאלו שמתבלבלים וקוראים לזה far field. far field זה לא קשור, זה מושג אחר מעולם האקוסטיקה שכרגע לא נרחיב עליו את הדיבור. מה זה אומר? בגדול ההגדרות האלו קובעות את מינימום מרחק הישיבה שלנו מהמוניטורים. כלומר, כל יצרן מגדיר בסופו של יום מה המרחק המינימלי שצריכים לשבת מהרמקול כדי לקבל את התפוקה שלו, את מה שהוא אמור לספק לנו, את הדירקטיביות הנכונה שלו ועוד כל מיני פרמטרים אחרים. אז בהקשר שלנו, בהקשר של האולפן הביתי או אפילו באולפנים גם יותר גדולים, ברוב המקרים אנחנו נרצה לבחור בניר פילד. כלומר מוניטורים שמרחק הישיבה מהם הוא יחסית קרוב, עד אפילו קרוב מאוד. כלומר החדר לא יגביל אותנו, גודל החדר לא יגביל את מרחק הישיבה שלנו ויאפשר לנו באמת לשבת במרחק הנכון מהמוניטור לחדר. כמובן שיש אפשרויות אחרות בחדרים שהם מעט יותר גדולים של מידפילד, שהם בדרך כלל יהיו רמקולים שהם פרי-ווי, שיאפשרו לנו באמת להתמקם מעט רחוק יותר. זה בהקשר הזה. עוד נקודה חשובה זה איך המוניטור עצמו בנוי. הם בגדול מחולקים למוניטור שהוא פתוח, שיש לו פורט או בייס ריפלקס, או שהוא סילד, שהוא אטום. מעבר לזה, יש לנו רמקולים שיש להם אלמנטים פסיביים או אקטיביים, כלומר רדיאטורים או ממש אלמנטים פיזיים שנמצאים בצדדים של הרמקולים או מאחורי הרמקול. באופן עקרוני בחללים קטנים זה יוצר לנו בעיה די רצינית. למה? ברגע שיש לנו עוד אלמנטים או שיש לנו פורט שממוקם מאחורה או בצד והרמקול עצמו קרוב בסמיכות גבוהה לבאונדרי, לקיר, אנחנו נקבל בוסט משמעותי של כל הלואו-אנד, כל התחום של הבאסים והסאבים, מעצם העובדה שהוא מקרין אחורה ולצדדים ולא רק קדימה. אנחנו נקבל בוסט של בין 8 ל-10 דציבלים, שזה הרבה מאוד. כלומר, זה לא משהו שהחדר מוסיף לנו, זה לא איזושהי בעיה אקוסטית שהחדר מייצר, זה בעיה למעשה שהמוניטור עצמו מייצר מעצם הקרבה שלו לקיר, מה שב-99% מהמקרים יקרה, כי בחדרים קטנים המוניטורים תמיד בקרבה יחסית גבוהה לקיר. אז באופן עקרוני זה מצב שהוא לא רצוי. עדיף לחללים קטנים לבחור ברמקולים
שאו שהם כל האלמנטים מקדימה, ואם יש פורט אז שהוא יהיה גם מקדימה, בעדיפות גבוהה שלא יהיה לנו אלמנטים פסיביים או אקטיביים בצדדים ומאחורה. זה משמעותית יפשט את העניין, מה גם שזה לא בהכרח פתיר, כלומר לא באמצעים אקוסטיים. ברגע שעצם הקרבה של המוניטור לקיר מייצרת בוסט של 10 dB מ-50 הרץ ומטה לצורך העניין, זה לא משהו שאנחנו יכולים לטפל בו ברמה האקוסטית, זה משהו שצריך לטפל בו באופן עקרוני ברמה הדיגיטלית כבר עם EQ. ואז אנחנו פותרים לנו דלת להרבה מאוד בעיות אחרות וקשיים אחרים, מה גם שאנחנו לא בהכרח נוכל לשפר את זמני הדעיכה באופן הזה, בטח שלא עם DSP. זה מציב לנו הרבה מאוד בעיות שעדיף להימנע מהם מראש. זה יחסוך לנו הרבה כסף והרבה כאב ראש. אחרי שביססנו מספר עקרונות שהם די חשובים, בואו נגיע להתקדם לדבר על המוניטורים עצמם. אנחנו צריכים לשים לב למספר תנאים שקודם כל חייבים להתקיים, שעל זה גם דיברנו בווידאו הקודם. אנחנו קודם כל חייבים להתמקם במרכז, בנקודת האמצע, בין שתי הקירות שמימיננו ומשמאלנו. כלומר, בהנחה שאנחנו יושבים מול הקיר הקצר, אז אנחנו מדברים על שתי קירות האורך. אנחנו רוצים תמיד להתמקם במרכז שלהם. שזה, בוא נגיד, יהיה נכון כמעט לכל חלל, ואם אנחנו מדברים על גיאומטריה של חללים ריבועיים, שאנחנו בדרך כלל בשאיפה לשבת בחלל מלבני, זה אומר שאנחנו כמעט ב-98% מהמקרים נשב מול הקיר הקצר, בשליש הקדמי בדרך כלל של החדר. הדבר החשוב הנוסף זה הגובה של המוניטורים, כלומר באיזה גובה בסופו של דבר אנחנו רוצים למקם את המוניטורים עצמם. אז הדבר הזה נקבע בסופו של דבר על פי הציר האקוסטי שלנו. כלומר, זה איזשהו ציר דמיוני אם תרצו, שבו כל האינפורמציה מהרמקול מגיעה אלינו בצורה הכי מאוזנת והכי נכונה, מה שהיצרן הגדיר. בדרך כלל זה נמצא בגובה הטוויטר, כלומר האוזניים שלנו, אנחנו רוצים למקם את הרמקול ככה שהטוויטר יהיה בגובה האוזניים שלנו. ברוב המקרים זה באזור 1.20 מטר. יש לפעמים מקרים מסוימים שהציר האקוסטי נמצא בין הטוויטר לוופר, או בין הטוויטר למיד ריינג', או לפעמים אפילו במיד ריינג' עצמו. זה תלוי בקונפיגורציה של הרמקול ובמה שהיצרן בסופו של דבר הגדיר. אז זה משהו שכדאי לבדוק תמיד, ואז להתמקם בהתאם. אחרי שקבענו את הגובה הנכון של המוניטור שלנו, אנחנו נרצה להתמקם באופן עקרוני כשהמוניטורים נמצאים, כשאנחנו יושבים מול המוניטורים ביחס של משולש שווה צלעות. זה אומר שבין טוויטר לטוויטר יש מרחק שווה, ובין טוויטר לנקודה דמיונית שנסגרת מאחורי הראש שלנו, שזה הקודקוד השלישי, אנחנו מקבלים מרחק שווה. כלומר, אנחנו הרבה פעמים נוטים לחשוב שהמשולש שווה צלעות הוא למרכז הראש שלנו, אבל למעשה הטוויטרים צריכים לראות את האינפורמציה שלהם כשהם עוברים דרך האוזניים שלנו ונפגשים מאחורי הראש שלנו. זה יוצא משהו כמו בערך 20 סנטימטר ממרכז הראש שלנו, לפעמים מעט פחות. זה תלוי בדיוק במפתח ובקונפיגורציה שבה אנחנו יושבים. זה בגדול משולש שווה הצלעות שלנו, ומה שאני עושה בדרך כלל, אני מכין מראש מספר אפשרויות של מיקומים פוטנציאליים של משולשים שווה צלעות ביחס לנקודת ההזנה שלנו. לפעמים יש לי יותר מנקודת ההזנה אחת, אז אני למעשה עושה את אותו תהליך בנקודה A ובנקודה B, או אפילו בנקודה A, B ו-C. אז כלומר יהיה לנו כל פעם משולשים אחרים ביחס למרחק שלנו. אבל בואו ניקח כרגע לדוגמה את שליש החדר, אז אנחנו נמקם את זה בצורה הכי קרובה. אני נעזר בתוכנות סרטוט כדי לעשות את זה, ואני מחשב מראש את כל האופציות ומגיע איתם לחדר ובודק אותם כבר בחדר כשאני יודע מראש מה המרחקים. כלומר, אני לוקח את גודל הרמקול, אני ממש מסרטט פיזית את הרמקול, ומחשב בדיוק את המידות שלו מהקירות השונים ביחס לנקודת המפגש שלי, ככה שהמשולש הזה נוצר.
אז אני בדרך כלל הולך על 4, בין אפשרות אחת ל4 אופציות של מרחקים של משולשי שווה צלעות. זה אפשרי מהסיבה שזה תלוי מה המרחק שאנחנו מציבים את המוניטורים מהקיר הקדמי שלנו, שזה הקיר שאנחנו מסתכלים עליו. אני בדרך כלל מתחיל בכך שהמוניטורים מצודדים ב-30 מעלות, זה למעשה משולש שווה צלעות, כשמהפינה האחורית של המוניטור לקיר הקדמי יש לי 5 סנטימטרים. זה המינימום פחות או יותר האפשרי שאפשר להציב מוניטור בסמיכות לקיר. ומשם אני מרחיק אותם כל פעם במרווחים של 7 סנטימטרים בדרך כלל, 7-10 סנטימטרים בין מרחק למרחק, וככה אני יוצר לי מספר משולשי שווה צלעות שאותם אני בוחן על ידי מדידות אימפולס, ובסופו של דבר מסתכל בכל הנתונים ומגיע למסקנה מה האופציה, מה המרחק הכי נכון שהמוניטורים יהיו, ולמעשה מתקדמים כל פעם על אותו הציר, כלומר הציר לא משתנה, זה אותו הציר, הם פשוט זזים והסטריאו למעשה הולך ונסגר. אז יש לנו למעשה את העניין של גם הרוחב, המרחק בין מוניטור למוניטור שיוצר לנו תמונת סטריאו גדולה יותר או קטנה יותר, זה פרמטר גם מאוד חשוב, שהוא לא בהכרח מדיד, אתם לא תראו אותו במדידות, אבל הוא מאוד חשוב ברמה השמיעתית. בסופו של דבר אנחנו לא רוצים להגיע למצב שיש לנו סטריאו מאוד קטן, ואז אין לנו בדיוק פנינג, וזה יוצר לנו הרבה בעיות אחרות. אז זאת היא נקודה מאוד חשובה אחרת. כשלעיתים בכלל אנחנו לא יכולים להציב במשולש שווה צלעות. ואז אנחנו נלך על האופציה של משולש שווה שוקיים. לפעמים השולחן מאוד גדול ביחס לחדר, והוא לא מאפשר לנו להציב את המוניטורים בדיוק איפה שאנחנו צריכים. אז הפעולה שנה לפעמים חייבים להיות על השולחן, כי הוא פשוט מאוד עמוק, ואין מקום בכלל להציב סטנדים. אנחנו כמובן תמיד נהיה בשאיפה לסטנדים רצפתיים, שמיועדים ויכולים לשאת את המוניטורים בצורה יציבה וטובה, אבל לא תמיד זה אפשרי. אז כשזה לא אפשרי, אנחנו בלית ברירה פותחים בדרך כלל את הסטריאו, מצודדים, משנים הזווית משתנה של המוניטורים, הם מכוונים בזווית חדה יותר, פנימית יותר, מסובבת אלינו, ואנחנו מרחיקים אותם עוד, כדי שהם יוכלו, כדי שהם לא יתנגשו עם השולחן או עם בעיה אחרת שקורית לנו. אז זה למעשה הפתרון לדבר הזה. ואלו הנקודות העיקריות של הדברים שאנחנו צריכים לקחת בחשבון כשאנחנו ניגשים למוניטורים. כמובן שיש עוד נקודות אחרות, ונוכל להרחיב עליהם בווידאוים נוספים. אז תודה לכם ונתראה בווידאו הבא.